עורך הדין, ארתור שני, שלום וערב טוב. ערב טוב, מה שלומך? ברוך השם, אנחנו שומעים היום ערב ראשון של חנוכה, אבל מצד אחד הצלחתם במאבק שלכם. לצערי, אני לא חושב שהצלחנו במאבק שלנו, בגלל ששוב יש 3 טקסים שממומנים בכספי ציבור, שהציבור יש בו גם גברים וגם נשים, ובכל זאת נשים מודרות מהטקס המרכזי, והוא מתקיים רק עבור גברים. זה מצד אחד, אבל חשבתם שלא ייתנו לכם בכלל להדליק נרות והגעתם לאיזשהו מדרגה קדימה? נכון, אבל שוב היה צריך לעשות שימוש בחסינותה של חברת הכנסת שלי קסניה סבטלובה, כדי להיכנס עם החנוכיה, ואני אגיד לך, בתור בן אדם מאמין ובתור בן אדם שמדליק נרות ועושה קידוש כל שישי, זה מצער אותי מאוד שזה הפך להיות קרב אם אנשים תדלק נרות ברחבת הכותל שהיא לב ליבו של העם היהודי או לא. ממש חבל. אתה אומר מצד אחד, עשינו חסינות של חברת הכנסת בכדי להכניס את החנוכיה. השאלה הגדולה, זה מה שיקרה כל לילה? שזה קרה רק הלילה? אנחנו לא יודעים, אנחנו נראה מה יהיה. אנחנו מקווים יתירו להם להכניס חנוכיה כל ערב, כי זו מצווה שהיא לגברים ולנשים כאחד, ואני מקווה שלא נצטרך את זה. אכן, זה מצד אחד. בוא תגיד לי, אבל החסינות הזאת, ידעו את זה מראש? לכן היא הגיעה, או שהיא הגיעה ללא כל קשר לחסינות? לא, היא מלווה. לא, היא הייתה מגיעה בכל מקרה, כי היא מלווה את הסיפור הזה. אני אזכיר שאנחנו מנסים כבר חודש וחצי, אנחנו לא רק אתמול נזכרנו. כבר לפני חודש וחצי פנינו בנושא הזה לרב הכותל וכולי, כדי לנסות ולפתור את העניין הזה. זה לא מאתמול, חברת הכנסת סבטלובה הובילה את הנושא, ואנחנו גם נמשיך להוביל את הנושא. זה פשוט לא ייתכן שבכספי ציבור יעשו טקס שהוא מדיר נשים וגברים, נשים או גברים אגב. דרך אגב, באותה מידה גם שאני חושב שעושים איזה שהם טקסים שהם רק לבנים ולא לבנות, כאשר ביהדות תמיד יש את הטקס שהוא גם לנשים. לא רק בהדלקת נרות, בכל דבר. איך ההרגשה שאתם צריכים, שם ראש הממשלה נתניהו מגיע וטקסים וצלמים מחכים, ופה אתם כביכול גנבים בחשיכה, מגניבים איזשהו חנוכיה? תראה, זו הרגשה לא נעימה. אני חושב שזה גם, אתה יודע, זה קצת אירוני, כל פעם דווקא בחג הזה של חג החנוכה, של מעטים מול רבים וכולי. זה מוזר, כי דווקא בקטע הזה נשים הם דווקא רוב האוכלוסייה, 52% מהאוכלוסייה הן נשים, ובכל זאת אין אלה שמודרות, וזה מצחיק שדקה לפני כן ראש הממשלה אומר, אנחנו בעד לקבץ את כל תפוצות ישראל וכו' וכו' וכו', אבל אפילו דבר אלמנטרי כמו הדלקת נרות חנוכה, שזה כבר דרך אגב מעבר לעניין של המצווה מתוך תרי"ג מצוות, זה הפך להיות משהו בפולקלור וחלק מהתרבות הישראלית, וזה פשוט לא הגיוני שזה לא מתאפשר. נקיים כל יום הדקה ברחבת הכותל, כך אתה אומר, או שאתה אומר ננסה? בעזרת השם. מה, בעזרת השם נקיים או ננסה? בעזרת השם נקיים וננסה, אתה יודע, זה לא סותר, זה גם וגם. אתה מנסה היום אחרי ההדלקה לדבר עם רב הכותל, או שאתה אומר אין מה לדבר איתו? תראה, אנחנו ממשיכים לנסות לפתור את העניין הזה. אני חוזר ומדגיש, אני חושב שזה אינטרס ראשון לפתור זה עם רב הכותל? תראה, כרגע רב הכותל הוא זה שאחראי על הכותל ועל המקומות הקדושים. העניין הזה זה עובר דרכו. זה שהוא מפר את ההוראה של היועץ המשפטי לממשלה ובכל זאת עושה את מה שהוא רוצה, זה לא חדש לנו שבסופו של דבר יש אנשים כאלה ואחרים שהם מעל לדין במדינת ישראל. אבל עדיין, אתה יודע, זה מה שאנחנו חייבים להמשיך ולנסות לפתור את העניין הזה. ודרך אגב, הראשונים שצריכים לרצות בפתרון העניין הזה הוא מי שהיהדות יקרה להם, כי אני בטוח
זאת לא המטרה של החרדים, לגרום לזה שחלק מהתרבות היהודית תהיה מזוהה רק עם החרדים לדבר השם. אני בטוח שזאת לא המטרה, אבל בסוף זה מה שיהיה. כל כך מדירים את האוכלוסייה מחלקים של היהדות וחלקים מהתרבות היהודית, שבסוף זה מה שיקרה, לצערי. יגידו אנשים, מה אני צריך את זה? עזוב, הם רוצים להדליק שם חנוכיה, שידליקו לבד, הם רוצים לשמור שבת, שהם ישמרו לבד, ופשוט לאנשים לא יהיה אכפת משום סממן יהודי חס וחלילה. אני מקווה שזה לא יקרה, אבל לשם עם הקנאות הדתית הזאת מובילים אותנו. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחר המאבק ולראות לאן זה ימשיך ולאן זה יתקדם מחר. עורך הדין, בוא תגיד לי, יהיה איזשהו הופעה משהו יותר מהיום, עם מוזיקה וכאלה דברים, או שאתה אומר, עד לכמה סליחה? יהיה איזשהו מוזיקה? או שהיום היה מוזיקה? תראה, קודם כל, אתה יודע, אני לא נכנסתי לעזרת אנשים, אני לא ידעתי, דיווחו לי מבפנים מה היה שם, אין לי אפשרות להיכנס לשם, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שכן יימצא פתרון לעניין הזה, ויובן לרב הכותל שצריך לקיים טקס ממלכתי גם בעזרת אנשים, כולל מסיבה או רק הדלקה? מה שעושים בעזרת הגברים צריך להיות גם בעזרת אנשים, אותו דבר. אם יש שם מסיבה אז גם צריכה להיות פה מסיבה, אם אין שם אז אין, ובעיניי או שיש גם וגם או שאין, לא בזה ולא בזה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחר המאבק. עורך הדין ארתור שני, מוביל המאבק, תודה רבה וערב. לא, אני מוביל המאבק, חברת הכנסת סבטלובה היא מובילה את המאבק ואני רק העוזר שלה. עוזר, מי מוביל המאבק? תודה רבה. תודה רבה, חנוכה שמח, להתראות.